מעכשיו גם בנייד. יצאנו לדרך בחזור מספר 3, ליגת ווינרס, על הפועל ירושלים, מארחת הפועל גלבוע גליל, אדום לבן לבן אדום, היותר לבן מאדום בירושלים, היותר אדום מלבן, אבל קרינגטון אין, כדור אצלו, זה האיש. הנקינס חוסה, מסתובב, קרינגטון לא יכול, כן יכול, לא רק לייצר זריקה, אלא גם נקודות, דרגת קושי די גבוה. לגמרי בעניינים, ירושלים הולכת לרנדולף, עם החדירה הזאת, איזה לאפ קשה, אבל הוא נופל לא טוב. פרקינס זה עוד אחד שיכול להרים שלשות. פעם מעדיף מסירה נהדרת לרוינה, איזה מהלך. באמת בדרגת קושי, דרגת קושי משמעותי. כמעט הלך עוד כדור, מייריס לא מצליח להציל את המולדת. ועכשיו רנדולף לעוד אחת. סוף סוף שלשה נכנסת להפועל ירושלים. מה שאנחנו קוראים פיק אנד רול ספרדי, בלי פינה, עמדו יפה. הנה כן. עם החטיפה, עם הריצה, בלי הנקודות. עם סתם על הכדור החוזר. שבעה כדורים חוזרים בהגנה, זה מספר מטורף. מספר 15, הנקינס! סוף סוף נקודות, להפועל ירושלים. 15 כדורים חוזרים בהתקפה להפועל ירושלים. אבל יותר מחצי מהם לשחקן אחד. השעון מראה לנו 23.9, זה מה שנשאר להפועל ירושלים, שכמעט מאבד, למה כמעט מאבדת? זה בנייה שרור! הייתה בנייה שרור! טריפל ומסר לעצמו ולקח ריבאונד ועשה שתיים, אבל לא יורד להגנה! ומוטף לאחר, מוטף לאחר, בצד השני. אבל זה חלק מהפתרון. אבל מי לוקח אותם צעד אחד למעלה? מי השחקן המיוחד שלוקח אותם צעד אחד למעלה? עד עכשיו, למרות הסל הזה, זה לא ספידי סמית. אני, אתה יודע, רוצה לעזור להם. כן. באתי לעזרה. קורנליוס מחפש נקודות ראשונות הערב! יש לו בצ'יקיץ'. מטר מחוץ לקשת. אוקיי, פתאום שתי שלשות של ירושלים, כבר 5-17. כבר פעמיים או שלוש מהטווח הזה. פה מאבק נקי מעבירות, איש שריקה נכונה של השופטים, בצד השני גורם, גורם! סוף סוף, משהו עובד. כאן איכשהו מתוך הערבוביה, במסירה הזאת, המסירה שקורנליוס עוד איכשהו יכול לקחת, ברגע שהוא מפספס אותה, אז כבר למייריס קשה מאוד לעצור. מסירה דיש לשלשה לא טובה, ובצד השני מייריס תסיים את זה בדם! מסיים. אחת כזאת, אחר עוד התקפה מבורדקת לגמרי של גיבוע שמסתיימת בזריקה קשה מהפינה. אובלטינג. הנה הוא גם חוטף, כמעט חוטף. נותן את זה לזיס, תחת הסל, מקפיץ את רנדולף פעמיים, שלוש, מוציא לוויליס להשלים את המלאכה. וויליס, שבע נקודות רצופות לוויליס. סיום הרבע השלישי. זיס מזהה את האיש החם, רק רשת וויליס. פידי סמית ממהר כי הוא, אני מניח, רוצה 2 for 1. של 2 for 1 צריכה לבוא זריקה ב3-4 שניות הקרובות. אולי עם בלייזר, יפה מאוד עם בלייזר. אבל יכול להיות שהאירוע הכי מעניין של הפועל ירושלים היום מתרחש בכלל בסין. וואו, אתה מביא פה ניוז, רק אחרי הדק הזה של קרינגטון. זו לא דומה לקבוצה שניצחה את גליל עליון עם מפול של שלשות ושתי הערכות לטובתה של גליל עליון, ואז כשהכדורסל הסתיים פתאום מההתפרויות הדברים קרו. גורם! זה סל קשה. רמי אדר מעיף מבט ללוח התוצאות ולשעון, אומר 6:15. בוא נחזור. לא כך, עכשיו יש פסק קרינגטון, 16 נקודות. שניידרמן, אוקיי. שניות אחרונות של משחק, לחץ של רמי אדר וגלבוע גליל נשבר לו והסתיים לו ככה עם שתיים של אנקי. עצירת קבוצה על 50 נקודות, זה יפה. וויליס, עכשיו באים. שוב הוא די כועס למען האמת הפעם על הטיפול ההגנתי בוויליס, מבקש לא לעזור ממנו. תודה, בינתיים. עבד יפה, הטיפול ההגנתי עכשיו. זהות המנצחת לא ברורה מזמן. קרינגטון לשלשה. בחוץ. המשחק הזה מסתיים. אוקיי, ישורה תחתונה היא ניצחון ירושלמי. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.